לקראת ערב הגענו למקום שם לפנר. ואז ראינו שם שיש כבר בורות. הבורות היו כבר מוכנות. וברור שידענו שזה לא, שאנחנו לא נשארים פה, שאנחנו לא עובדים. הם עקפו אותנו מסביב, זאת אומרת, עם הכלבים. לקחו אותנו באמצע, ומסביב עם כלבים עמדו על ידינו. אמרו לנו להתפשט ולשים את הדברים במקום אחד. כל אחד התחיל להתפשט. אני התפשטתי ולא לגמרי. אמרו די, נשארתי עם שמלה ונעליים. הסבתא והדודה שהייתה איתי, הם היו צריכים להתפשט לגמרי. ואז לקחו 10 נשים, כל 10 נשים, צוו ללכת לבור, למד על יד הבור, ושם היו כבר האוטומטים, זה הכלי הריגה, עם האלה שישבו שם. היינו צריכים לעמוד 10 אנשים, הם היו, וזה היה ליד הבור, ואנחנו, וירו בהם, והם נפלו. אני הייתי כמעט בין האחרונים. ואז הגעתי לבור, ירו בנו, ונפלתי. כבר הבור היה מלא. אני נפלתי בקצה, שהיו כבר הרבה אנשים, ואני הייתי ממש למעלה, בקצה. ואז הסתכלתי וראיתי הכל מה זאת אומרת, ישבתי, זאת אומרת, התהפכתי איך ששלו, והתיישבתי על המתים. הרבה אנשים הם פגעו, ויש אנשים שלא פגעו, ובגלל זה כל הזמן בבור היו בכי, וכל אחד, היו ממש איום ונורא, אי אפשר לסבול היה בכי, וביקשו, אז זאת אומרת שרחמים, ובאו אחר כך את הנאצים, ועוד פעם הם שמעו שיש אנשים עוד חיים, אז הם באו וירו בהם. 7. בת 7 הייתי.